Sul. E aconteceu? Lá do Brasil, Rio de Janeiro, Orim, Beste Arriot, Lamariti do BCT Udisham, ITB Kutsagam, do Brasil, do Kutsaka do Reggae, do Flamengo, Aliti Lare, do Galaca do Reggae, Bate do Galaca do Reggae, Aya Abzdamnut Tova, Lavolepo, Vesarekpo, Vegam, Zé Medina Heret, Zé Lá Medina Regila, Aret. משהו משמעותי. לפני שעליתי, הייתי פה כמה פעמים. שיחקתי במכביה בגיל 14, הייתי אלוף. הייתי פה במצווה שלי, בירושלים, בכותל. כל החיים שלי היה משהו, הקונקשן עם הארץ. פה המטבח, איפה שאני מבשל, למדתי איך מבשל, זה חביתה, פסטה, הרבה דברים, זה. רק אוכל בריא, רק בריא. בהתחלה אתה לא יודע מה קורה. בחיים שלי תמיד הייתי עם ההורים, עם אחיות, הרבה אנשים בבית, ופה אני לבד. אני לבד בדירה, אני צריך ללמוד איך עושים הדברים. לא ידעתי כביסה, איך עושים כל הדברים בבית. אחרי שנה ומשהו שהייתי פה, קיבלתי מכתב מהצבא. וואה, צו ראשון. אתה צריך ללכת לתל השומר, צו ראשון. כשקיבלתי המכתב הזה, פחדתי, כי אני והמשפחה שלי, אנחנו לא יודעים מה זה צבא. בברזיל אין לנו צבא. אני לא יודע אם אני אשאר פה בארץ ועושה צבא או לא, אבל בסוף היה משהו שאני רציתי לעשות. מדינה נתת הרבה דברים, ואני רוצה לתת למדינה משהו בחזרה. עם הצבא אני מרגיש יותר ישראלי. אני מרגיש חלק מהמדינה. כי אני חושב שעכשיו אני אותו דבר מכל הישראלים, שרק לא נולדתי פה. עכשיו היה זה בחירות, עשיתי גם. ישראלי, ישראלי אמיתי עכשיו. בצבא זה מציק, כי אוהדים מכבי ואוהדים של עוד קבוצות. הם מכירים אותי והם אומרים, שמתי אותך בליגה חלומות וזה, אל תקבל גול, אני צריך נקודות שלך. אתה משרת. אני בקריה, אם אתה צריך משהו שם, תגיד שאני אבדוק אם אני יכול לעשות משהו. אני לא יכול להגיד מה אני עושה, אני סבבה, כן. יוש. אז עכשיו המקום שאני הכי אוהב פה בבית. מקום שאני הכי אוהב בתל אביב? יש כמה. יש פה הים, אמר תל אביב, כמה מסעדות טובות. חוצ'ו. כולם מוזמנים על האש, ברזילאי, אמיתי, רק פיקאיה. כשהגעתי פה למכבי, הגעתי לישוע שלישי, ו... עם הזמן, שואל שני, בשנה שעברה שיחקתי יותר משחקים. ו... טננבאום בצלה גדולה. ועכשיו אני משחק יותר. כשאתה לא משחק, זה קשה. אז כשאתה שואל רביעי, שואל שישי, ואתה לא, גם לא הולך למשחקים, זה ממש קשה. אתה חושב, מה אני עושה לא נכון, מה אני עושה נכון, מה אני יכול... עושה יותר טוב. זה היה הישיבה שלי. תמיד חושב קדימה, חושב שאני יכול להגיע למקום שאני רוצה, ועדיין יש דרך, עדיין יש הרבה דברים שאני יכול להגיע ואני יכול לעשות שאני רוצה לעשות. בגיל 8, סבא שלי, הוא טס לפה, והוא נתן לי מתנה. היה החולצה של מכבי תל אביב. שנה שעברה סבא שלי, הוא נפטר. כל החופש שהיה לי היה ממש קשה, ממש קשה. כי היינו ממש קרובים. סבא שלי, הוא לימד אותנו הרבה דברים חשובים לחיים. איזה להיות בן אדם טוב, עם כל המשפחה, להיות ביחד כזה, והוא היה בן אדם, וואו, וואו. אני עכשיו שחקן של מכבי וזהו. עכשיו אני גם אוהד מכבי. אני, אין לי עוד קבוצה,
אני אוהד מכבי, זה... מכבי זה לא רק צרכנים וזה... יש הרבה אנשים שעושים המועדון. ואחד מאלה, דוגמה, זה המורה שלי, נעמה, מורה הכי טובה בארץ, שעזרה לי מאוד מאוד מאוד. עוד אחד שעזרו לי מאוד, כי כל הזרים שמגיעים פה זה שלומי, זהב. ומכבי בשבילי, עכשיו זה כמו המשפחה, זה הבית שלי פה בארץ. אני מאחל לעצמי בריאות, הכי חשוב, לשחק, להיות בשער שלנו. שנה טובה ועומד אותה לכולם, כי השנה הזאת יהיה הרבה ניצחון של מכבי, בלי גולים ברשת שלנו. ובהצלחה לנו.